שלום, בוקר טוב. Uh, תודה על ההזמנה. Uh, אני רוצה לדבר uh, בהרצאה הלא מאוד ארוכה שלי על הזווית של בית המשפט בקונטקסט של רגולציה uh, ועל שתי נקודות שאני ארצה להעיר בהקשר הזה. Uh, רגולציה היא סט של כללים uh, שנועדו בדרך כלל כדי להסדיר uh, uh, תחום מסוים הסדרה שהשוק לא מסוגל לה באופן עצמאי מפאת כשלים, כשלי שוק כאלה ואחרים. הרגולציה נקבעת על ידי המחוקק הראשי ועל ידי מחוקק המשנה. הרגולציה נקבעת בחוקים של הכנסת, בתקנות, בהנחיות, בצווים. וכל הכללים הרבים האלה הם כללים שצריכים להיות להיאכף ולהיות מבוצעים על ידי הגופים המפוקחים, כשההנחה היא שאכיפה של הכללים האלה תטייב את השוק ותאפשר פעולה יותר רצויה שלו. ואני רוצה בהקשר הזה לדבר על שני נושאים. בתחום של הרגולציה. הנושא הראשון יתייחס לשאלה של האכיפה של הרגולציה ולאמצעים השונים של האכיפה, האמצעים הפליליים, המנהליים והאמצעים האזרחיים שנוספו בשנים האחרונות לצד האמצעים האלה. והנושא השני שאני ארצה לדבר עליו זה הנושא של הרגולטורים, אותם גופים שלטוניים שממונים על ידי הריבון כדי לפקח ולהנחות את הגופים המפוקחים בתחום הפיקוח שלהם. ובאופן יותר קונקרטי אני ארצה לדבר על המשקל של העמדה של הרגולטור בתביעות אזרחיות שמוגשות לבית המשפט בקשר עם הפרות או טענות לגבי הפרות רגולטוריות. אז נתחיל בנושא של האכיפה. ברור לכולנו שכללים שקיימים בספר החוקים או בספר התקנות והם לא מבוצעים ולא נאכפים, כמובן אין להם משמעות. כל העוצמה של הרגולציה באה לידי ביטוי בכך שהיא נאכפת, ולכן אכיפה היא כמובן דבר מאוד חשוב ומשמעותי. אכיפה שנוגעת להפרה של כלל רגולטורי, היא חשובה גם כדי שהמפר ייתן את הדין על ההפרה שלו. אבל גם, ואולי בעיקר היא חשובה, משום שהיא יוצרת את האפקט המאוד משמעותי של הרתעה, הרתעה לגבי אותם מפרים עתידיים ששואלים את עצמם האם כדאי או לא כדאי להפר את הכללים הרגולטוריים, וככל שהם יהיו מודעים יותר לעובדה שמי שמפר נותן על כך את הדין, ההנחה היא שהם ייטו פחות להפרות, יפעלו לפי הכללים, ופעולה לפי הכללים, ההנחה היא שהיא פעולה טובה ונכונה ורצויה. ולכן האכיפה היא חשובה ומשמעותית. האכיפה נמדדת בשני סוגים של מדדים בדרך כלל, המדד העוצמתי, מהם מה הסנקציות שיכולות להיות מוטלות על המפר, והמדד של הסיכוי להיתפס. וההנחה היא שמי ששואל את עצמו האם להפר כלל הנחיה חוק, בוחן את השאלה מה הסיכון שהוא ייתפס, ואם הוא ייתפס, מה יהיה סוג הסנקציה שיוטל עליו. ולאור המבחן הזה, אני רוצה להתייחס לשלושה הסוגים של האכיפה הרגולטורית שאנחנו מכירים בעולם המשפט. הראשון הוא האכיפה הפלילית. האכיפה הפלילית, כוחה הוא בעוצמתה. האכיפה הפלילית מאפשרת למי שנתפס, מובא לדין ומורשע, להטיל עליו סנקציות שהן סנקציות מאוד מאוד חמורות, כוללות קנסות גבוהים, וגם כוללות אפשרות של שלילת חירות, של מאסר. וכמובן שמי ששוקל את האפשרות להפרה צריך להיות מאוד חרד מפני הסנקציות האלה. אבל יחד עם זאת, האכיפה הפלילית, עוצמתה היא גם החולשה שלה, ובגלל שהסנקציות הן סנקציות כל כך חמורות, יחד עם הסנקציות האלה בא הליך שהוא הליך ארוך וקשה ומסורבל, וכמובן עתיר זכויות לנאשם. כדי להרשיע נאשם בפלילים צריך המאשים לעמוד בנטל מאוד כבד של מעבר לספק סביר. הנאשם זכאי להרבה מאוד זכויות של עיון בחומרי חקירה. כדי להוכיח את הטענה צריכה המאשימה להביא עדים לגבי כל אחד ואחד מהאספקטים של העבירה. לגבי כל אחת מהעדויות העדים צריכים להעיד מידיעה אישית. ההליך הוא לכן בדרך כלל מאוד ארוך, מאוד מסורבל ומאוד יקר. וככזה הוא גם הרבה פעמים נדיר, זאת אומרת לא לגבי כל הפרה והפרה יש הרשעה. ולכן מי ששוקל אותו מפר פוטנציאלי האם להפר או לא להפר את החוק, הוא צריך להביא בחשבון גם את העובדה הזאת שיש סיכוי לא מבוטל שהוא לא יובא לדין, אם הוא יובא לדין שהוא לא יורשע בסופו של דבר, וזה דווקא פוגע בהפרה. אנחנו יודעים שהעניין של היכולת הפוטנציאלית להיתפס הוא מאוד משמעותי. תדמיינו לכם את כביש ירושלים תל אביב שעומדת ניידת משטרה לצד הדרך. הקנס האפשרי על נהיגה במהירות גבוהה הוא קנס לא מאוד גבוה, אבל מי שרואה את הניידת ויודע שהסיכוי שלו להיתפס הוא מאוד גבוה יאט את מהירות הנסיעה שלו. בניגוד למשל לעבירות מס הכנסה, שהן עבירות שהסנקציה שה בגינן היא יותר חמורה, אבל אנשים שחושבים שהם אולי לא ייתפסו, אולי אה, כן אה, יכולים להפר את הכללים בהקשר הזה. אז לכן זה, זוהי חולשתו של ההליך הפלילי. ובשל החולשה הזאת, הוסיף אה, המחוקק עוד אפשרות אחרת של אכיפה, והיא האכיפה המינהלית. אני אדבר באופן ספציפי על אכיפה מינהלית בתחום של ניירות ערך, למרות שיש אכיפה מינהלית גם בתחומים אחרים. האכיפה המינהלית אה, משתדלת... אה, אה, לקחת את הדברים הטובים מההליך הפלילי, אבל ללכת צעד אחד קדימה. האכיפה המינהלית מתייחסת לעבירות שהן קלות יותר, היסוד הנפשי שלהן הוא לא יסוד נפשי של כוונה או מודעות, אלא יסוד נפשי של רשלנות בלבד. הסנקציות שאפשר להטיל במסגרת האכיפה המינהלית הן סנקציות קלות יותר, מדובר רק בקנסות או באפשרות של השעיה של נושאי משרה, ולכן גם ההליך הוא הליך קל יותר ופשוט יותר, והזכויות של הנאשם הן זכויות פחותות יותר, אפשר לקיים את ההליך בפני ועדת האכיפה המינהלית בלי עדויות, אלא רק על סמך חומר כתוב, הנטל שמוטל על הרשות המאשימה, רשות ניירות ערך, הוא נטל קל יותר, ולכן גם כל התהליך הוא קצר יותר וכאמור זול יותר, וההנחה היא שלכן יתאפשרו יותר הליכים, אם יהיו יותר הליכים הסיכון לתפיסה של המפר הפוטנציאלי הוא סיכון גדול יותר וההרתעה אמורה להיות הרתעה יותר משמעותית. וגם זה לא מספיק מפני שגם הליכים מנהליים יש יותר מאשר הליכים פליליים אבל עדיין לא בכל מקרה של הפרה צריך המפר הפוטנציאלי להיות סמוך ובטוח שהוא ייתפס על ידי הרשות המנהלית ולצד שני ההליכים האלה לכן קיימים הליכים נוספים שהם הליכים אזרחיים. ועליהם אני רוצה קצת להרחיב את הדיבור, מפני שהם שונים בכל מיני אספקטים מההליכים שהמקור שלהם הוא בריבון, בגוף שהוא גוף שלטוני. ההליכים האזרחיים, מי שיוזם אותם, הוא לא הריבון, אלא בעצם כל אחד מאיתנו. כל אזרח יכול להיות תובע בתביעה ייצוגית, ויכול להיות מבקש או תובע בתביעה נגזרת. ההליכים האלה הם הליכים חריגים מבחינת סדרי הדין האזרחי, משום שבתביעה ייצוגית, התובע הייצוגי בעצם אה, אה, ממנה את עצמו לנציג של קבוצה גדולה של תובעים פוטנציאליים שנפגעו באופן דומה לפגיעה שלו, כתוצאה מהפרה רגולטורית, והוא מבקש פיצוי בגין אה, הנזק של כל הקבוצה כולה. זה מאוד חריג מזה שחברי הקבוצה לא מינו אותו, לא ייפו את כוחו, ובכל זאת הוא מבקש לייצג אותם. לצידו נהוג לדבר גם על, על ההליך הנגזר, שבמסגרתו בעל מניות או מחזיק באיגרת חוב בחברה, אחד ויחיד, שהוא לא אחד ממוסדות החברה, הוא לא נושא משרה בחברה, והוא מבקש לייצג את החברה בתביעה פוטנציאלית שלה, כנגד, בדרך כלל, נושאי משרה שלה, בגין הפרה נטענת שלהם, של הכללים הרגולטוריים, והנזק שנגרם לחברה כתוצאה מכך. ההליכים האלה כאמור הם עוד סוג של שומר כנגד הפרות פוטנציאליות של כללים רגולטוריים ואני חושבת שהתוספת הזאת ללא ספק היא תוספת משמעותית מבחינת יכולת ההרתעה. אנחנו יודעים שמאז שנכנס חוק תובנות ייצוגיות לתוקף, כמות התביעות הייצוגיות שמוגשות לבתי משפט היא כמות שהולכת וגדלה בשנים הראשונות, למיטב ידיעתי, היא הכפילה את עצמה מדי שנה, היום יש אה, פחות או יותר דריכה במקום, אבל מדובר באלפים של תביעות ייצוגיות שמוגשות לבתי המשפט, וגם הכמות של תביעות נגזרות, שהיא כמות קטנה יותר, היא כמות אה, שהולכת וגוברת. אני חושבת שנתבע פוטנציאלי שהיום קשור באיזושהי הפרה של כללים רגולטוריים, שהיא הפרה שהתפרסמה ובאה לידי ביטוי לידיעת הציבור, מודע היום ברמה מאוד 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 גבוהה של סבירות, שתוגש כנגדו בגין ההפרה הזאת, בדרך כלל לא תביעה ייצוגית אחת, אלא לפעמים שתיים, שלוש, חמש, שבע תביעות ייצוגיות שמתחרות ביניהם על הזכות להיות התביעה המובילה. ולכן הדבר הזה יש לו אפקט מאוד משמעותי מבחינת החברות שהן הנתבעות הפוטנציאליות והרצון שלהן לעמוד בכללים הרגולטוריים. התביעה הייצוגית והנגזרת הן שונות מההליכים המינהליים והפליליים בכמה אספקטים. קודם כל אמרתי, היוזם של התביעה הוא לא הריבון אלא אדם או אזרח פרטי, אבל גם כל סוג ההתייחסות של בית המשפט בתביעות האלה היא התייחסות שונה. כאשר מוגשת, מוגש כתב אישום או מוגשת תביעה מינהלית, הסנקציה נקבעת בסופו של דבר בהתאם לחומרת ההפרה. יש איזושהי היררכיה של חומרות, כאשר החומרה הרבה ביותר תהיה קורלטיבית לקנס הגבוה ביותר. במסגרת הזאת הגורם המעני, זה יכול להיות ועדת האכיפה או בית המשפט, תמיד ייקחו בחשבון את כל השיקולים הרלוונטיים שנוגעים לחומרת העבירה. האם מדובר בביצוע בזדון או בכוונה, או ביצוע ברשלנות? האם מדובר במי שזאת הפעם הראשונה שלו שהוא נמצא אחראי להפרה, או מי שהוא מפר סדרתי? מהן הנסיבות האישיות של המפר? כל השיקולים האלה באים לידי ביטוי, כאמור, בקביעה של איזשהו סולם היררכי, שכתוצאה ממנו ייקבע בסופו של דבר שיעור הסנקציה שיוטל על המפר. ההליכים האזרחיים הם שונים לגמרי מבחינת הרציונל שלהם. הליך אזרחי הוא הליך שהרציונל שלו הוא רציונל של נזק. והפיצוי שצריך המפר לשלם לחברי הקבוצה בתביעה ייצוגית או לחברה בתביעה נגזרת, הוא פיצוי שנגזר מהנזק שנגרם. הנזק הזה יכול להיות נזק בשיעורים מאוד מאוד גבוהים, יש תביעות ייצוגיות ונגזרות בסכומים של מיליונים, עשרות מיליונים וגם מאות מיליוני שקלים, ואת הנזק הזה צריך המפר לשלם ללא קשר לשאלה <coughs> מהי חומרת ההפרה שלו. זאת אומרת, אם ייקבע שהוא הפר הפרה באופן שמחייב אותו לשאת בפיצוי, ואם ייקבע שההפרה הזאת גרמה נזק עם קשר סיבתי בין ההפרה לבין הנזק, לחברי הקבוצה או לחברה, יצטרך המפר לשלם את הנזק הזה, לפצות בגין הנזק הזה, שוב ללא קשר לשאלה עד כמה חמורה הייתה ההתנהלות שלו, האם זאת הפעם הראשונה שלו, האם זאת הפעם השנייה, האם זאת הפעם העשירית, מהן הנסיבות האישיות שלו וכן הלאה. הדבר הזה הוא קודם כל נתון וצריך להביא אותו בחשבון כאשר מסתכלים מלמעלה על כל המוסד הזה של אכיפה, על התועלות והמגרעות שקשורות בו. אז כאמור, המוסדות של תביעות ייצוגיות ונגזרות הן תוספת לשוק האכיפה והן הביאו, אני חושבת, באופן ברור להגברת ההרתעה ותמיד השאלה שנשאלת בהקשר הזה, האם אנחנו נמצאים במקום שבו ההרתעה היא הרתעה טובה או שאנחנו עדיין בהרתעת חסר או שמא, אולי אנחנו נמצאים במקום של הרתעת יתר והרתעת יתר גם היא תופעה לא רצויה. כדי להדגים מה זה הרתעת יתר נלך שנייה לתחום אחר, תחום של רשלנות רפואית נניח שרופא, שהוא רופא טוב ולא רשלן, שמגיע אליו אדם עם סימפטומים מסוימים, צריך לבצע באותו אדם שתי בדיקות כדי לוודא מה המשמעות של הסימפטומים האלה. אם הרופא הוא רשלן והוא מבצע רק בדיקה אחת, או לא מבצע שום בדיקה, זאת תוצאה לא רצויה ואנחנו רוצים למנוע אותה. אבל מנגד אנחנו רוצים גם למנוע תופעה אחרת של מה שנקרא בז'רגון של דיני הנזיקין רפואה מתגוננת או בז'רגון שאני מתייחסת אליו מה שנקרא הרתעת יתר. זה גם לא טוב שהרופא מתוך חשש להיטבע יבצע לא שתי בדיקות אלא שלוש או ארבע בדיקות. זה, המצב הוא לא של כל המרבה הרי זה משובח, מפני שבדיקה נוספת יש לה מחיר, היא עולה כסף ולפעמים היא גם עלולה לגרום נזק. ולכן אנחנו כמערכת, זאת אומרת כל הגורמים האחראים על הרגולציה, צריכים לנסות לכוון את עצמנו, בהקשר של הרפואה, לשתי בדיקות בדיוק, לא פחות אבל גם לא יותר. ולכן אנחנו כמערכת בתחום של הרגולציה, ואני אומרת את זה מנקודת המבט שלי של בית המשפט, אבל אני מניחה שכל הגורמים האחרים צריכים לחשוב באופן דומה, צריכים כל הזמן לבדוק ולשאול את עצמם האם אנחנו נמצאים במקום המדויק של אכיפה טובה ויעילה, של התנהלות של הגופים המפוקחים שהם יירתעו מפני הפרה של הכללים הרגולטוריים, אבל לא יירתעו יותר מדי. הבדיקה הזאת היא כמובן לא בדיקה מדויקת, אני חושבת שצריך לחזור ולעשות אותה כל הזמן, כאשר ניתנים פסקי דין בתחום של הרגולציה, כאשר מוגשים כתבי אישום, וכאשר המחוקק חושב איך לכוון את הפעילות הרגולטורית באופן שהיא תביא לתוצאות המיטביות. הנושא השני שאני רוצה לדבר עליו הוא הנושא של הרגולטורים ושל המשקל של העמדה שלהם בהליכים אזרחיים בפני בית משפט. אז כמו שאמרתי בראשית הדברים, הרגולטור הוא אותו גוף שהשלטון ממנה כדי להיות אחראי להנחיה ולקביעת הכללים וגם לאכיפה שלהם בתחום הסמכות שלו. והשאלה שאני רוצה טיפונת לדבר עליה זה מה המשמעות של העמדה של הרגולטור לגבי הכללים האלה כאשר מגיע ההליך בפני בית המשפט. אז נקודה ראשונה, אם היו פה שקפים אז הייתי מראה אותה, האמירה שלפיה הפרשנות של הרגולטור את החוק היא פרשנות שבית המשפט לא מחויב בה. מי שמפרש את החוק, גם החוק שקשור לתחום הפעולה של הרגולטור, הוא לא הרגולטור אלא בית המשפט. בית המשפט יכול לשמוע את העמדה של הרגולטור לגבי הפרשנות הנכונה של החוק, הוא יכול גם להביא אותה לידי ביטוי ולתת לה משקל, אבל המשקל הזה הוא לא משקל בלעדי, הוא אפילו לא משקל מכריע. בית המשפט מפרש את החוק לפי סט שלם של כללים שקשורים בלשון החוק, בתכלית החקיקה, בהיסטוריה החקיקתית ובעוד נסיבות רבות ושונות, ובכלל זה אחת הנסיבות שמובאות בחשבון זה גם העמדה של הרגולטור. מה אומר הרגולטור לגבי הפרשנות הנכונה? כאמור, הפוסק האחרון בהקשר הזה הוא בית המשפט. יחד עם זאת קורה לא אחת שלגופים המפוקחים יש איזשהו דיאלוג עם הרגולטור. וכתוצאה מהדיאלוג הזה הגופים המפוקחים נוהגים כפי שהם נוהגים, ועולה לא אחת השאלה, אני מדברת על הליכים מזרחיים, לא על הליכים פליליים, מה המשמעות של הדיאלוג הזה כטענת הגנה אפשרית של מישהו שהוא גוף מפוקח, כאשר באים ואומרים אתה הפרת את הכללים, את החוק, את התקנות וכן הלאה. האם הדיאלוג הזה עם הרגולטור הוא טענת הגנה טובה? ובהקשר הזה הפסיקה הבחינה בין שני סוגים של דיאלוג, הדיאלוג במסגרת מה שנקרא pre-rulling, והדיאלוג האחר, הדיאלוג השוטף והצמוד של המפוקח עם הרגולטור. אני אדגים את זה באמצעות פסק דין שאני נתתי לא מזמן, פסק דין שנקרא ארפז נגד בנק הפועלים. העובדות שם התייחסו לפרשה שבמסגרתה נחקר בנק הפועלים על ידי רשויות החקירה האמריקאיות בגין מה שנקרא הפרשה האמריקאית, אותה העלמת מס נטענת שלפי הטענה האמריקאית בנק הפועלים היה שותף לה ובגינה הרשויות האמריקאיות עלולות להטיל על בנק הפועלים קנס. כאשר החקירה הזאת הייתה בראשיתה, בנק הפועלים לא דיווח אודותיה, ובשלב מסוים הרגולטור הרלוונטי, המפקח על הבנקים, קרא לבנק הפועלים והודיע לו שהוא מבקש שהוא יבצע הפרשה בדוחות החשבונאיים שלו בגין הפרשה האמריקאית. ההפרשה סוכמה יחד עם המפקח על הבנקים, באופן שהיא הייתה אמורה להיות הפרשה לא במנה אחת אלא במספר מנות. וכאשר המפקח הסכים שהבנק לא יצבע את ההפרשה הזאת, זאת אומרת, לא ידווח במסגרת הדוחות הכספיים שלו, שההפרשה הזאת היא הפרשה בגין הפרשה האמריקאית. ובהתייחס לדוחות האלה, אני לא רואה מה כתוב פה, שתי דקות, זה, זה יהיה קצת יותר, כדי שאני אסיים את הנושא, בסדר? ובגין uh, uh, הדיווח הזה הוגשה uh, לימים תביעה ייצוגית כנגד הבנק, כשהטענה הייתה שהדיווח הזה היה דיווח לא נכון ולא מדויק, שהטעה את בעלי המניות של הבנק, שלא ידעו באותה עת uh, על, uh, על ההפרשה ועל הפרשה שעומדת מאחוריה. ואחת מטענות ההגנה של הבנק הייתה, אני פעלתי בשיתוף פעולה עם המפקח, מי שהורה לי איך לפעול היה המפקח על הבנקים, ואני עשיתי מה, שהבנק, uh, מה שהמפקח על הבנקים uh, הורה לי לעשות. ובמסגרת הדיון בפסק הדין אני בחנתי את הטענה הזאת ואני בהסתמך על הפסיקה של בית המשפט העליון בחנתי אותה מול טענת הגנה אחרת שהיא טענה של הסתמכות על פרה רולינג והאמירה שיוצאת אני חושבת מכותלי בית המשפט העליון בהקשר הזה מבחינה כאמור בין שני הסוגים האלה של הדיאלוג בין המפוקח למפקח הדיאלוג הראשון, הפרי-רולינג, הוא דיאלוג שבדרך כלל נוצר באמצעות יוזמה של הגוף המפוקח. הוא פונה למפקח ושואל אותו, מה לעשות? הוא נותן לו את סט העובדות הרלוונטיות, שהוא עושה את עובדות מנקודת הראות של המפוקח. והמפקח, הרגולטור, בדרך כלל משיב לו בתשובה שהיא תשובה מסויגת. הוא אומר לו, אם העובדות האלה והאלה נכונות, ואני לא יודע את זה, אני חושב שכך וכך היא דרך ההתנהלות הנכונה, ובדרך כלל גם תוך הסתייגות שהאמירה הזאת איננה פותרת את המפוקח מאחריות. הפסיקה קבעה שסוג כזה של דיאלוג לא פותר במסגרת אה, אה, ההגנה של מה שנקרא סעיף 6 לפקודת הנזיקין, לא פותר את הגוף המפוקח מאחריות בהנחה שייקבע בסופו של דבר על ידי בית המשפט שהוא ביצע הפרה. מנגד נמצא הדיאלוג האחר שהוא כך חשבתי היה הדיאלוג שהתקיים בהקשר של בנק הפועלים, והוא התקיים גם בהקשרים אחרים של הפסיקה, בפסק הדין בעניין דקלה שהתייחס לחברת ביטוח, בפסק הדין קול ברמה שהתייחס לה, להנחיות של הרשות השנייה ולמשמעות שלהם. וזהו הפיקוח האחר, הפיקוח ההדוק. מי שיוזם את התהליך בהקשר הזה זה לא המפוקח, אלא המפקח. המפקח על הבנקים הוא שפנה בעניין בנק הפועלים לבנק הפועלים והורה לו איך לנהוג. והפיקוח הוא לא פיקוח חד פעמי, אלא הוא פיקוח הדוק ושוטף ואקטיבי, שבמסגרתו המפקח, תוך דיאלוג רצוף עם הגוף המפוקח, אומר לו מה לעשות, מה לא לעשות ואיך לעשות. ואני קבעתי, ואני חושבת שכך גם קובע בית המשפט העליון, שכאשר זהו סוג הדיאלוג של הגוף המפוקח עם הרגולטור, הגוף המפוקח אכן זכאי להגנה מכוח סעיף 6 לפקודת הנזיקין, והוא לא יישא באחריות האזרחית בקשר לתביעה הייצוגית שהוגשה נגדו. אני רוצה עוד דקה אחת לומר עוד נושא חשוב שעלה במסגרת פסק הדין בעניין הרפז, הוא לא נבחן לעומקו, אבל אני חושבת שהוא נושא ששעתו תגיע וצריך יהיה לחשוב עליו, בין אם המחוקק ובין אם בתי המשפט, וזה הנושא של חלוקת הסמכויות בין הרגולטורים השונים. כידוע, יש הרבה רגולטורים בשוק הישראלי, יש הרגולטור... שאחראי על תחום התחרות, הממונה על ההגבלים העסקיים, הרגולטור שאחראי על הבנקים, המפקח על הבנקים, הרגולטור שאחראי על שוק ההון, ראש הרשות לניירות ערך ועוד רגולטורים רבים אחרים. בדרך כלל המגמה של כולם היא אותה מגמה שהכללים יאכפו, שהם יביאו לתוצאה המיטבית וכן הלאה, אבל קורה, עשוי לקרות ובהחלט אנחנו רואים את זה בבתי המשפט לא אחת, שהעובדה שכל רגולטור חולש על טריטוריה מסוימת ושכל רגולטור רואה לנגד עיניו מטרה אחת ברורה שאותה הוא מבקש לקדם עלולה להביא לתוצאה של ריב סמכויות, כאשר המטרה של רגולטור אחת מכוונת לתוצאה אחת, בעוד שהמטרה של רגולטור אחר עשויה לכוון לתוצאה אחרת. זה היה אחד הנושאים שעלה על הפרק בתיק בעניין הרפז, שממסגרתו התביעה הייתה תביעה בגין היעדר דיווח. היעדר דיווח הוא תחום שקשור לרשות לניירות ערך, והמטרה של הדיווח היא צופה פני בעלי המניות או מחזיקי האג"ח, מחזיקי ניירות הערך, שרוצים דיווח מלא, אותנטי ו ו ואמין ככל האפשר, אודות מה שקורה בחברה, כדי לדעת מה לעשות עם ניירות הערך שלהם, לקנות, למכור ובאיזה מחיר. מול הרגולטור הזה ומול סט הרגולציה הזה, ניצב על המפקח על הבנקים. המפקח על הבנקים, זווית ההסתכלות שלו, היא שמירה על היציבות של הבנקים. ולא תמיד האינטרסים האלה אה, עולים בקנה אחד זה עם זה. המפקח על הבנקים אמר, הוא העיד בבית המשפט, שלצורך שמירה על היציבות של הבנקים הוא עשוי להנחות בנק לא לגלות או לא לגלות גילוי מלא את כל העובדות, מפני שלפעמים גילוי מלא של כל העובדות עלול לפגוע ביציבות של הבנק, והרגולטור הרלוונטי לכן עשוי למנוע את הגילוי הזה. הסיטואציה הזאת של ריב הסמכויות והגוף המפוקח שנקרא בין שני מפקחים שאולי אומרים לו דברים שונים לגבי מה מותר או אסור לו לעשות, מה הוא צריך או לא צריך, צריך להימנע מלעשות, היא כמובן סיטואציה לא, לא בריאה ואת הדבר הזה צריך יהיה לפתור כאמור או בית המשפט כאשר הסוגיה תגיע בפניו או אולי המחוקק. תודה רבה.